מערכת הפעלה שנמצאת בתוך הגן חיות, ניתן לראות אותה בצורה ברורה כאן למטה, מחוברת בתיל לתוך הבית ספר. אנחנו עכשיו נראה את החוט ממשיך סלול לאורכו כולו, והנה נחשף לנו הבית ספר. תראה לי בבקשה את בית הספר. הנה כל בניין בית הספר. הנה בניין בית הספר. בואו נתקדם עם הפתיל כדי להראות שהוא מוביל לתוך הבית ספר. בית הספר ממולכד. תראה את החיות בצדדים. בית הספר ממולכד, אנחנו נמצאים בגן חיות. אפשר לראות פה חיות מכל הסוגים, אריות, בנות יענה, עופות, הכל ממולכד, הכל ממולכד. פה דורסים. תמשיך בבקשה עם הפתיל, וכל הזמן תראה שזה מחובר לבית ספר. זה מה שאני מבקש, תראה את הבית ספר. תראה לבית ספר, בית הספר. רגע, אני מוריד לך את הלנו, רגע. טוב, תמשיך עם הפתיל. טיל ממשיך. אני ממשיך עם הפתיל. אני ממשיך עם הפתיל בין החיות. אוקיי, רגע. זה החבלה. בואו נמשיך עם התיל. אמל"ח בחדרים. באחד החדרים נמצא אמל"ח, RPG, קלאצ'ים, וסט עם רימונים. תמשיך בבקשה עם התיל, כל הזמן תראה את החיבור לבית ספר. תראה את החלונות של בית ספר. והנה מהגן חיות אנחנו עוברים בדיוק מהגן חיות הישר לתוך הבית ספר, שכפי שציינתי כולו ממולכד. בואו נראה. הנה הפתח שנפתח פה בקיר, אפשר לראות את החוטים עוברים מהגן חיות ישירות לבית הספר. בוא תראה את הפתיל. מצוין. אני בסדר. יופי. תמשיך עם התיל. נמשיך עם התיל. בוא איתי. קשרים להישאר פה, רק אני הולך עם התיל. זה הבית ספר, אפשר לראות אותו מרחוק. בית ספר שבו בדרך כלל במקומות מתוקנים ילדים באים, לומדים. הבית ספר הזה היה ממולכד, מחובר לגן חיות שלם, והצלחנו לצאת ממנו בזמן.